אז קוניצ'ווה, היום ניתם פנטה. אז יפן שוב מתעללת בפנטה, והטעם הראשון שאני הולכת לטעום זה פנטה בטעם אגס. זה לא נשמע מגעיל, אבל אגס ביפן הוא נראה כמו תפוח כזה, הוא קצת שונה, הוא מאוד מאוד טעים, מאוד מאוד מתוק. אז יש לי פה עוד טעמים, יש לי פה לימון ודבש, יש לי פה מלון, נראה לי עם גלידה כזה. כתוב פה רמון, אוקיי, סקשור. אז אני לא יודע מה זה, אני לא מבין את המילה הזאת. נראה לי דבש, אני מנחש. שיהיה. לא יודעת. יש לי, ומה כתוב פה? אני יודע שזה בטעם מלון. מלון סודה. ואחרון חביב. אחרון חביב, לא ראיתי מה אני עושה. פנטה בטעם אפרסק, זה נשמע טעים דווקא. אז בוא נתחיל מזה, כי זה נראה לי הכי חדש שיצא. אוקיי, זה מעניין אותי. כן. אז אספתי את הפנטה לאט לאט, כאילו חיכיתי שיצאו עוד טעמים, שאני אוכל לעשות סרטון לכל זה. נראה לי נתתי טעם קודם כי יש לי שפתון. אוקיי. כי אחרי זה הבקבוק יש לו טעם מגעיל. Hates it. Yeah, אגס לא טעים? מתוק לי מדי. הכל מתוק. אוי, מתוק. אוקיי, יש לו ריח של אגס יפני כזה. יש לו טעם של אגס אבל. אני לא מרגיש ממש ביטה של טעם לוואי. זה טוב. זה אומר שזה טוב. יש בזה, אבל אין ביטה כאילו לשבור לך את השיניים. אוקיי, זה ממש אגס. כן. ממש אגס, זה ממש שונה. אגס מוגס. זה משקיע של אגס מוגס. זה לא רע, חבל שהוא כל כך מפוצץ בסוכר אבל. אבל מה לעשות? הבא ניתם את האפרסק. האפרסק נשמע טעים, לא? הרבה, הרבה ביפן יש מלא משקאות בטעם אפרסק, סודה אפרסק, וזה וזה. וזה בצבע ורוד יפה כזה, אתה רואה, זה יפה וגרלי. זה מגניב, רואים את העשן. העשן. או יש לזה ריח אפרסקי כזה, תריח. איך? אני מחכה ל... טוב, הוא לא מגעיל, אבל לא הייתי שותה אותו, כי שוב פעם הסוכר ממש. זה מה שמפריע לרון. הסוכר בעיקרון, אבל הטעם, כאילו לא, דבר לא, על הטעם. לא, לא, הוא טעים. כן? כן. מרגישים את האפרסק? כן, הוא טעים. נראה. אני לא שותה בעיקרון משקאות עם סוכר. זה ממש טעים. זה מאוד זה, מאוד זה מאוד כן טעים. זה כן טעים. אגס הוא כאילו טעם אגס, אבל זה לא סוג של פרי שאני ממש אוהבת, אבל אפרסק אני אוהבת יותר מאגס, אבל זה מאוד טעים. מאוד קל לעשות דווקא אני אוהבת אגס יפני. משקאים עם זה. עם האפרסק? עם האפרסק, כן. כן? כן, כי זה, אני לא יודע, זה משתלב טוב עם מים. עם מים? כן, כי זה כאילו אגס מעובר במים, לפחות להיות משקה, לא? ומוגז. כן, אבל אני מתכוון זה לא אגס, זה אפרסק. אני מתכוון אפרסק, נו, אפרסק. אז לא משנה, רון אהב את האפרסק הזה, הוא פשוט לא אוהב סוכר, אבל הטעם טוב, נכון? כן. אם היה זירו, זה יכול להיות מושלם. פעם היה... פעם היה פנטה זירו, כאילו הטופוז הרגיל. והוא כן היה טעים, הוא כן היה טעים. אני אהבתי. אוקיי, בינתיים זה אהוב עליי. מה אני שותה? אני שותה כל הזירו ותה כל הזמן? שותה. אוקיי, הבא, הבא, הבא. זה מאוד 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 יפני. זה הכי יפני שיש. אני לא אוהב אותו. מלון סודה. לא, אני לא אוהב אותו כי כבר מכיר אותו. לא, אני לא אוהב מלון... בכללי? לא, לא. משקה. לאכול אותו אני בסדר, אני לא אוהב לשתות אותו. כן, לפעמים יש פירות שזה טעים בתור פרי, נגיד כמו בננה, אבל בתור משקה או משהו אחר זה לא טעים. אוקיי, זה משקה סודה שמאוד מאוד בטעם יפני, כאילו כל דבר בטעם מלון. כמו שבארץ זה תות בננה, ביפן זה מלון ואפרסק ועוד כל מיני טעמים. זה שלוק אחד, הוא לא רע. כן, אבל לסיים את כל זה. אפילו להגיע עד לכאן זה כבר... זה רק מלון סודה? כי יש מלון סודה כאילו קרימי כזה. לא, יש לו איזה טעם של קרים. אה, זה מלון סודה קרימי כזה, וואו. אני לא אוהבת מלון סודה. משהו מפריע לי, כאילו... אני לא יודעת מה, אבל זה מוזר לי פשוט. אני אהבתי את האפרסק יותר. כאילו, זה לא מגעיל, זה לא מגעיל לרצח, כן? אבל זה פשוט לא לטעמי אנשים. יש מצב שאנשים ישתו את זה ויגידו, וואו, זה הדבר הכי טעים שיש. אה, לכולם וטעמו. נכון, כל אחד והטעם שלו. אחד שלחנו לו, איך קוראים לו? לביסט בוקס הזה. שלחנו לו, כן, שלחנו לו מלון סודה והוא פשוט התאהב. וזה מלון סודה עם עוד משהו. קרים מלון סודה. כן. והוא ממש ממש אהב את זה.
אז אני שמחה שאוהב את זה. הבא, משהו, נראה לי זה לימון ודבש, כן, לא תמונה של לימון ודבש. אולי יש עוד דרך להגיד דבש. מה זה מסקה שהוא? שיהיה. שיהיה. אני רוצה להריח את זה קצת קודם. ביי. יאה. זה מריח כמו תה. אנחנו אוהבים לשתות תה חם, מוכרים בקומביניס, תה לימון חם עם דבש. זה יכול להיות מעניין. אבל בתור מוגז זה לא נשמע לי טעים דווקא. כי הראש שלי חושב על תה. צדקתי? טעים. כן? לא יודעת. אני בינתיים אפרסק. הכל טעים אבל אפרסק מקום ראשון. אני בחיים לא אשתה אותו אבל. אה, חבל שזה... לא, ללא סוכר. עם סוכר. זה אני לא יכול לשתות. כתוב. אה, אחד, בקבוק אחד, 240. ואתה מסיים אותו כמה אחרי, שלוש, ארבע דקות, כמה זמן לוקח לך לשתות את זה? כבר הרבצת לגוף שלך עם 240 קלוריות. לא אפשרי. 200. ממש עדין. כן? קצת מזכיר לי סבון. אה, אני אהבתי. אולי זה... 200. תחשב על זה. משקיע מוגז בטעם דבש. יכול להיות מעניין. מאוד מעניין. נראה לי אם היו נותנים בארץ לפתח טעמים חדשים, כאילו משקאות ונשנושים, הייתי עושה לכם כאילו גן עדן לכל מיני טעמים חדשים. אבל זה אני רק אחלום. אוקיי, אנשים, אני מקווה שנהניתם מכל הטעימות. אני בעיקרון חושבת שזה לא רע בכלל, כל הטעמים האלה, חשבתי שזה יהיה מגעיל. בינתיים הפרסק אהוב עליי, הדבש והלימון לא היה רע בכלל. הגז קצת מוזר לי, והמלון, אני לא אוהבת משקאות למלון, אני פשוט לא התלהבתי מזה. וזהו, תודה רבה שתצפיתם, יש לנו עוד ערוצים, תבדקו אותם, תרשמו לערוץ הזה גם. וזהו, טאנה! פעם ניתן לילד ברדבול, יצא רדבול בטעם סקורה, שזה אומר פריחת הדובדבן למי שלא יודע. ויש אנשים שלא יודעים, אז אני אומרת להם. אז בוא ניתן, זה הגיע בעיצוב ורוד כזה. קנינו את זה דווקא לפני כמה ימים, אז אמרנו חייבים סרטון כשיהיה לנו רגע פנוי. אז רון הביא לנו קוס של Green Lantern. מישהו יודע מאיפה קיבלנו את הקוס הזאת? זה אחד הקופסאות הגיקיות שקיבלנו אותה בערוץ